ערב טוב, אנחנו בשיעור מספר 84 בספר דעת אלוקים, והיום בעזרת השם נתחיל את סדר הזיווג, כפי שהבטחנו בשבוע שעבר. יהיו לנו כמה שיעורים שנתעסק בזה, בזיווג חיצוניות ופנימיות, בביאה ראשונה ושנייה, בנשיקין, חיבוק ויסודות. לאחר מכן נלמד גם כן על פרצופי המשנה והזיווגים שיש ביניהם, יעקב, לאה, רחל וישראל. והמשמעויות שלהם, ניגע בכל דבר ככה בקצה המזלג כמה שהזמן מאפשר לנו בתור מבוא, ואז לאחר סיום כל מלאכת הזיווג אני רוצה לחזור שוב לעניין של הנסירה שלא העמקנו בו מספיק, דיברנו עליו הרבה בחודש תשרי, אבל הייתי רוצה לתת את המכניזם של הנסירה במובן הזה שאיך בדיוק הוא עובד כתזה, אנטיתזה וסינתזה, ולמה החיבור הזה יוצר פרי של זיווג שהוא בעצם הולדה של נשמות חדשות שהוא גדול מכלל המרכיבים שהיו קודם, כלומר היפרדות הזה רנפין ונוקבה וחיבורה מחדש מוליד מעצם החיבור איזושהי סינתזה גבוהה יותר מסך מרכיביו, ונלמד את זה דרך קטעים מאוד חשובים ברב קוק שניתח את זה באמת מבחינה מבנית עוד לפני שנוגעים במשמעויות שהרב קוק נתן לזה להופעת החילון והגאולה העתידה ש מושפעת מאוד מתהליכי הנסירה לדעתו. אז לא יודע אם נספיק לגעת גם במשמעויות, אבל במבניות שהוא פיתח, במובן הזה של חיבור שכני וחיבור מורכב, והדברים שהוא עשה מזה, מהעניין של הנסירה כמנגנון, זה דבר מאוד חשוב, אבל רק אחרי שנסיים את סדר הזיווג, ונשלים למעשה את מלאכת האחור, פנים, אחור נסירה, פנים וזיווג, נוכל להבין את כל המבנה הזה כסיכום, באופן שבו הוא עובד. אבל היום אנחנו נתחיל בסוגיה באמת שנפתח בזה, שעניין מלאכת הזיווג, זו סוגיה ארוכה לפנינו, שמתעסקת גם במי נוקבין ובהעלאת ההיכלות. אני רוצה להוסיף, שכחתי לציין, שגם את עניין ההיכלות נקדיש לזה שיעור אחד, כדי להבין איך נוקבה אוספת אליה את ענפיה שהם ההיכלות, מה משמעות ההיכלות, ניגע בזה גם כן בקצרה. אז אני אשתף מסך. ונתחיל. ספר דעת אלוקים, עמוד קמ"ג, סדר הזיווג. והנה הזר אנפין הוא סוד הימין והחסד, והוא שורש לבריות מצד זה. והנוקבה היא סוד השמאל והדין, והיא שורש לבריות מצד זה. ושניהם צריכים לתת קיום לענפיהם. זר אנפין לבחינת מה שבכל נברא, והנוקבה לבחינת בן שבהם. זר אנפין לבחינת מה הכוונה לאור מה החדש שיצא ממצח של אדם קדמון, כדי לזכך את הכלים שנשברו. הכלים שנשברו היו בסוד שם בן, שזה שם י' כ' ו' כ' במילוי ההין, והם, המלאכים האלה שהיו בנויים ומורכבים מהאור של שם בן, נשברו, וכאשר החליט המעציל לתקן את עולמו, הוא לא עשה את זה על ידי בריאה חדשה לחלוטין, אלא על ידי שילוב של אור חדש עם האורות השבורים. והוא העלה וברר את מה שהיה יכול לברר, ואת יתרת השאריות השברים שנמצאים בשמות בן, הוא הטיל על האדם את המלאכה הזאת. ולכן, מאז, מני אז, כל זיווג של זר אנפין ונוקבה זה בעצם הרכבה נוספת של שם מה ושם בן. שם מה מגיע מזר אנפין, דרך כל ההצלה עד רום המעלות, אותו אור שבקע לראשונה וממשיך לבקוע ממצחו של אדם קדמון, והוא מתחבר ביחד עם הבירורים שמעלה נוקבה כמי נוקבין ומעלה אותם אל זר אנפין משמות בן, שזה בעצם חלקי השברים של יתר העולמות שטרם תוקנו. חיבור הזה של מה ובן כל הזמן זה החיבור של האור והכלי, הרוח והחומר שמתקן את החומר השבור ומזכך אותו. זה בעצם תיקון מה ובן, תיקון חסד ודין או תיקון זר אנפין ונוקבה. וכיוון ש... ואני מזכיר ששמות בן, כן, שנשברו, הם יצאו מהעיניים של אדם קדמון. אנחנו זוכרים שהיה לנו את הערות אחאפ, אוזן, חותם, פה, שיצרו את עולם העקודים, שהוא עולם השכר העתיד לבוא, שהוא בעצם תשתית שטרם התגשמה במציאות. לאחר מכן יצאו אורות העיניים שהם נשברו, וזה היה עולם הנקודים שבו אנחנו נמצאים כיום, בעולם הנקודים אחרי התיקון, ו... אורות מה שמתרכבים עם אותם שברי הנקודים, זה מה שיצא מהמצח של אדם קדמון. וכאשר יתוקנו באופן כליל כל אורות המה והבן, נוכל לעלות ולהגיע אל העולמות שהוכנו לנו כבר מראש, עולמות העקודים,
שיצאו מהאוזן, מהחותם ומהפה של אדם קדמון, זה כבר בשיעורים הראשונים שהיו לנו אי אז לפני שנתיים. וכיוון שהימין והשמאל צריכים להנהיג בהסכמה אחת, ואין ההשפעות נמשכות ויוצאות אלא מבין שניהם, כלומר מהזכר והנקבה, לכן צריך... אפשר עכשיו לכתוב את זה בכנסת ככה למעלה? שמה? כיוון שהימין והשמאל צריכים להנהיג בהסכמה אחת, ואין ההשפעות נמשכות ויוצאות אלא מבין שניהם. נפלא. לכן צריך תיקון זה של זיווג להמשכת כל שפע. ובאמת נמשיך את הכיוון שלך דן, של ההסכמה הזאת, וזה מופיע בספר שערי רמחל לקראת הסוף, רמחל כללי חוכמת האמת סימן סמך זין. יש לנו כאן הגדרה מעניינת למה זה זיווג, וזה הבאתי חלק מהמאמר. הוא אומר כך, זה הדרוש הוא מכתיבת ידי מורי ורבי מורנו הרב משה חיים, נטרי רחמנה וברכה, ישמור אותו השם ויצילה. הוא כנראה נכתב על ידי אחד מתלמידיו בחייו, כלומר הוא הביא את כתיבת היד הזאת בעודו חי. ותבין סוד גדול, אומר הרמח"ל, כי כאשר התקין המעציל המידות בימין ובשמאל חסד ודין, כך השפע צריך לרדת בדרך זה. ועל כן צריך לעבור בימין ובשמאל ולקחת משניהם בהסכמה אחת, להיותו שלם ומוכן לתת סיפק לכל הנמצאים. אך עם כל זה יימצא שפע נוטה לימין, היינו חסד, ושפע נוטה לדין. כלומר, יש הבדל בין השפעים הללו. והסוד, זכר ונקבה, שתתה הגבר, בסוד אישה כי תזריע. דווקא למרות שהאורות של החסד גבוהים יותר, הם משפיעים את השוויון הזה של החיבור ביניהם, בהתאם לתתה, בהתאם לעבודה של הנוקבה. והוא מסביר, כי המדרגה הראשונה להתעורר, הראשונה הכוונה התחתונה, שמאל, הנוקבה, בבחינתה יתעוררו כל האחרים, ויגיעו אל המעציל, שהוא אחדות שווה, והוא ישפיע בהם בזר אנפין ובנוקבה. כלומר, יש איזו התעוררות שמתחילה מלמטה, עולה הדרום המעלות, ומולידה שפע שירד במקביל אל השמאל ואל הימין, אל הזכר ואל הנקבה. אבל תתה הגבר, גבר באיזה מובן? במובן שהכל מתחיל ממנו. הצעד שהוא יעשה ישפיע על האופן שבו המעציל ישפיע את שפעו דרך זר אנפין ונוקבה. אבל סוד העניין עמוק מאוד, כי אין הזיווג רק, כלומר, אלא הסכמת המידות, כמו שהודעתיך, ונמצא בזיווג נשיקין וחיבור היסודות, והוא סוד חיבור והסכמת המידות מן הראש ועד הסוף. מה זה בעצם זיווג נשיקין ויסודות? זה מבטא שלמות של כל הקומה. לא רק שיש לנו חיבור אופקי בין זר אנפין לנוקבה, בין שמאל לימין, גם יש חיבור אנכי מהראש של כל אחד מהם ועד היסוד. ולכן חשוב שהחיבור יהיה בשני אלמנטים האלה, גם חיבור נשיקין, כמובן גם חיבוק וגם יסודות. והוא סוד חיבור והסכמת המידות מן הראש ועד הסוף. וזה דרך עמוק בחוכמה, לעמוד על בוריו ולהשיב דבר על אופניו. על כן עיין מאוד, והתגבר להבין. ולא יהיו הדברים פורחים מפיך באוויר בלא על מה שיסמוכו, כי הזיווג הסכמה שלמה. ממש רמח"ל יוצא פה מגדרו בכתב יד, באיזה מכתב שהוא כותב לחבר או תלמיד, הוא אומר לו, אתה חשוב שתבין את זה לעומק, אל תצטט את זה כמו תוכי, אתה צריך להתגבר להבין את זה, ויכול להיות שההתגברות הזאת של התלמיד, לנסות להבין זה עצמו התעוררות התתה הגבה, כלומר חלק מהעמל תורה הזה להבין את הדברים, להפנים אותם, זה האופן שבו השפע של הלימוד באמת יתמע בתוכו, כי זה תמיד תלוי באופן של המאמץ, של התשוקה, להבין ולהפנים את זה. ומה צריך להפנים? שהזיווג זה הסכמה שלמה. תמיד צריך שיהיה שוויון בין המעציל ובין המקבל. עכשיו, השוויון הזה הוא לא ברור מאליו, ואולי נקרא את זה בשבוע הבא ברמח"ל, בספר הכללים, שהוא מדבר שיש הבדל גדול בכמות כביכול בין זר אנפין לנוקבה. זר אנפין הוא 9 ספירות ונוקבה היא נקודה אחת, הוא נמצא למעלה בשמיים והיא כביכול בארץ, הוא המשפיע והיא המקבל, ודאי שפער גדול מאוד יש ביניהם, אבל מבחינה איכותית יש ביניהם גם שוויון, כי שניהם מקבלים את הדעת שהיא הנהגת הפרצופים בשווה. הוא מקבל דעת החסדים, והיא מקבלת דעת הגבורות, וזה בסוד, כי מיני יסדה ארץ ושמאלי טיפחה שמיים.
במובן הזה שהקדוש ברוך הוא הפך את הנוקבה, כלומר את כנסת ישראל, להיות שותפה מוחלטת איתו בתיקון ההוויה, והתיקון הזה נעשה רק מכוח העבודה של הנוקבה ביחד עם המעציל, יד ביד. ובמובן הזה הם שווים, יש שוויון בין המקבל לבין הנותן. זה ההסכמה שלמה שיש ביניהם, שזה בעצם הרשאה שהקדוש ברוך הוא נתן לנברא, שיתקן יחד איתו את המציאות. וזה בעצם המובן הזה של הסכמת המידות, הסכמה אחת, שיש שלם, כל הזמן הרמח"ל מדגיש את זה, את החידוש הגדול שיש בזה, למרות ההבדל שזה בורא וזה נברא, יש ביניהם שוויון בהנהגת המציאות. ולא רק שיש ביניהם שוויון, זה גם מתחיל מעבודת התחתונים. הם אלה שצריכים לעשות כביכול את הצעד הראשון. ואיך זה בפועל מתבצע, אנחנו נראה מיד. האם, סליחה, אפשר לשאול? בוודאי, כן. אם אנחנו מדברים כאן על בלשון של זיווג ואיחוד, אז השאלה אם זה מקביל או לא מקביל, כי אנחנו יודעים שהעניין של פיוס הוא מאוד מאוד משמעותי באיחוד, אז זה שהוא תובע מהנוקבה להתחיל, אני מסופקת שם. איך זה מקביל? איך זה מקביל, אם אנחנו מדברים על הקבלות? שאלה טובה. כי אני אגיד לך, הרבה מתבלבלים עם זה. אני מטפלת זוגית, ואני יודעת שיש בזה בלבולים רעים ונוראים. כן. בסדר, יש הרבה מקורות שמדברים על הפיוס ועל האופן שבו עוזר אנפין. רגע, אני לא הבנתי את השאלה, אפשר לחדד לי אותה? אני שואלת, האם יש פה הקבלה בין הייחוד, בין נוקבה ובין ייחוד זוגי, והכללים של הייחוד הזוגי, לבין הייחוד העליון הזה. ובייחוד הזוגי, אני יודעת שההלכה שמה דגש על העניין של הפיוס, שמתחיל, שיש התחלה דווקא מהמקום של הזעיר, ולא מהמקום של הנוקבה. וכאן הוא מפנה את האחריות, את מידת האחריות על גודל ההשפעה במקומה של הנוקבה, שהיא המתחילה, היא הפותחת, היא המשתוקקת. כן, השאלה אני חושב הובנה. כל הנושא הזה של הזיווג הוא מאוד מושפע מבשרי חזה אלוקה, שזה משפט שהאריז"ל אומר כמה פעמים בסוגיה הזאת. ובספרות גם ההלכתית וגם הדרשנית והרפואית של ימי הביניים, יש הרבה התעסקות בפיוס שקודם. אנחנו אולי בשלב הזה לא רואים את זה, כי אנחנו כבר בקצה שלו. ואנחנו זוכרים שגם בבניית הנוקבה היה הרבה מאוד הערות שזר אנפין השפיע לנוקבה מאחוריו, ולאחר מכן הייתה את הנסירה ואת ההכנות שלה מצידה, אבל זה לא שהיא התחילה מאפס ומצד עצמה, היא נבנתה ממנו. וההערות האלה שהוא נתן לה זה שלבים שקודמים לזיווג. אנחנו עכשיו פשוט אחרי כמה וכמה שיעורים מתעסקים בהיבט הזה של הזיווג, שגם פה יש אמנם התחלה מסוימת שמתחילה ממנה מהתעוררות התחתונים, ולאחר מכן יש הרבה מאוד מעורבות של זעיר אנפין, כפי שאנחנו נראה מיד. אבל זה באמת שאלה עד כמה אפשר להקביל את זה בין מה שקורה מבשרי חזה אלוקה למטה לבין מה שקורה בעליונים, כי הקפיצה והבעיה שיש פה זה שבשונה מההיבט הזוגי, הרי שבהיבט של עבודת השם, אם אדם לא יעשה את הצעד הראשון, אז זה באמת לא יקרה כלום. אז חייבים, האדם היות שיש לו מקבילה אל הנוקבה, אז חייבים להגיד, תעשה את הצעד הראשון. וככה זה עובד ברמה העליונה. עכשיו אנחנו גם יודעים, למעלה מזה, שכל מה שהאדם מתעורר, מתוך הרהורי התשובה שיש לו בראשו, זה גם כן מגיע מתוך המעציל, זה גם כן רוח חדשה ויקבע בעלה, זה גם נובע מייחודי אחור באחור, שעוד נמצאים בו משחר בריאתו, כולל כל מיני הערות של הנשמה שלו, שמגיעות לא ממנו. כלומר, מי מתחיל בפיוס הזה כביכול? בסופו של דבר זה תמיד המעציל, זה תמיד הזער אנפין, תמיד הזכר. אבל כשזה מגיע לשלב הבחירה, שאדם צריך לעשות את הצעד, יש הרבה מאוד דרבון להגיד לאדם, תעשה אתה את הצעד הראשון, תעורר אתה
את הקישוטים ותתחיל את הצד של ההתעוררות, כדי שתראה את יד השם מכוונת אותך בהמשך. אז לכן במובן הזה, אם אנחנו נדגיש כל הזמן את ההיבט הזוגי ששם ממסרי חזה אלוקה, יש יותר, אפשר לדבר על התחלות שהזכר מביא, הרי שאם נגיד את זה בעבודת השם, לא יקרה שום דבר. אנחנו לא יכולים כביכול גם לאפשר לאדם להיות בוחר ואוטונומי, וגם להגיד לו, כל מה שקורה זה אמת השם יתברך, כולל החזרה בתשובה שלך, ואל תנסה לעשות את זה לבד. יש פה איזשהו פלונטר מסוים. אז אני עונה לך בזה שתי תשובות. קודם כל שגם בעליונים יש הרבה מאוד שלבים מקדימים שהזכר עושה במובן הזה של ההערות שהוא מעניק לנוקבה ובונה אותה ומגדל אותה עוד הרבה לפני הייחוד, ששם יש איזשהו שלב שהיא מתחילה אחרי כל מה שהוא עשה. זה בית ראשון שיש מקבילה, ובית שני שאולי אין מקבילה בשלב הזיווג עצמו, כי אנחנו בסופו של דבר מדברים על פער שיש בין בורא לנברא, ושם אנחנו לא יכולים לאפשר לנבראים, גברים כן נשים, לחכות לעשיית הדשמיה שתגיע בלי שהם יתעוררו. ואני מבקש בתחיל אורחים ולהוסיף שלישי, אם אפשר? ודאי. שאני דבורה מסופק קצת לגבי ההחלטיות של האמירה הזאת. קודם כל, רק קראנו לא מזמן, ולשך תשוקותך, שזה אמור להיות איזושהי תנועה בסיסית, ולא לא, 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 לא יורחב כאן, אבל אני חושב שזה מאוד משמעותי. גם בהדרכת קלות, כן, זאת אומרת, יש תפקיד משמעותי להתעוררות, גם לצד הנוקבה. טוב, אני חושב שהוא חשוב, לפעמים במחוזות מסוימים ממעטים את זה ומבטלים את זה לגמרי, ואז נשארים ברמב״ם כמי שכפו שד, ואני חושב שזה לא פשוט. ואנחנו יותר ויותר מודעים לזה, כן, כולל להתקשט ולהתבשם ודברים מהסוג הזה, שהם חלק מהאמן שעולה למעלה כדי ליצור את ההתעוררות ואת השפע. בוודאי, בוודאי, בוודאי. העניין הוא שיש כאלה שזה הדגש היחידי, ואז מטילים את כל האחריות לכל לכל, להחזיק את הכל על ידי האישה, ושמה, את המקום הזה שזה התפקיד שלך, זה יוצר מציאויות מאוד מאוד פגועות ומאוד מאוד לא בריאות. יודעת, יכול להיות שאנשים משליחים את זה גם, זה התפקיד שלך לתחומים נוספים, או זה התפקיד שלך. ואני חושב באמת, רב גילי, אחרי שזה הוזנח, אני רוצה לומר שזה הוזנח. כן, כן, לא, אני אומר... הוזנח הרבה זמן, ומקבל מאיזושהי התעוררות מחודשת להתברר עם זה, לבנות לזה כלים. מתקים לגמרי, אני רק רציתי ככה בעדינות להגיד שיש... זה תנועת נפש כזאת של מגיע לי, שהיא לא קשורה רק לזה, זה גם יכול להיות של... בתחום הקולינרי ובכל מיני תחומים אחרים, וגם להפך. זאת אומרת, יכול להיות שאתה תרגיש שכן, אתה צריך לבוא, אתה צריך להביא, ככה כתוב, ואני אראה לך גם, ואיש מפרנס וכו'. ואני חושב שאנחנו היום במערכת אחרת, שדווקא הפנימיות התורה, ככה אני קולט, רב גילי, שהתחלת לדבר על הקודם, שהיא באמת הדדית, כמעט הייתי אומר מיני ובי. עכשיו, זה לא יכול להיות באים כאחת, אני חושב, זאת אומרת, אפשר להתנות את זה כבאים כאחת, אבל... יש פה באמת גם רצון להשפיע מלמעלה, ויש רצון לקבל ולעורר מלמטה, וכן איזושהי תנועה כזאת שכל ייחוד הוא אמור להיות עם התנועתיות המלאה הזאת. ואם רק אחד, צד אחד יעשה מאמצים אדירים, אם הבנו שלא ירצה להשפיע עלינו, וזה מה שכנראה רוצה כל הזמן, ואנחנו בלי כלים, הכלים נשברים ושוב נשברים, ולא לא מסוגלים להחזיק את השפע שלנו. לא, זה ודאי, זה ודאי, זה ודאי. אבל כיוון שיש מלאכה שנשכחה וצריך להזכיר אותה וצריך לפתח אותה מחדש, היא לא רק נשכחה בתור הלכה, היא נשכחה בתור עבודה של גישה, של תפיסה,
ואת זה צריך לפתח מחדש. נדמה לי אם זה היה רבא שהתחבא מתחת למיטה של רב כהנא, ואמר תוראי ולימוד אני צריך. כן. אז באמת אנחנו צריכים ללמוד את זה מחדש גם ככה דרך התורה הגואלת ופנימיות התורה, ובאמת באומץ, ולהבין שבאמת צריכים להעיז לבוא לזה באופן חדש. לגמרי. גם לזה. טוב שנזכר, ובסופו של דבר לא לשכוח שכולנו, כולנו הם הנוקבה של הקדוש ברוך הוא, וכולנו צריכים לתרגל את העלאת מי נוקבים הזאת, שהיא פלואה מאוד של השתוקקות והתעוררות, ולא של נתינה ונוכחות כזאת, כלי קיבול, שהיא תנועה נפשית, שכשלומדים את הדברים האלה, אז באמת אי אפשר להישאר בפרדיגמות הישנות, גם כגברים, אי אפשר שזה לא ישפיע על המקובל, שמפנים את זה, שזה יחלחל גם כן ליחסים החברתיים והזוגיים שלו, במובן הזה שהוא לומד להיות נוקבה, גם כן. ולהפך, כן, יש, את, כמו שאמרת דן יפה, יש שני הצדדים האלה בתוכנו, בהסכמה אחת, השילוב הזה של המידות, בכל אחד ואחד מאיתנו. טוב, אז אנחנו הולכים עוד צעד, אחרי שדיברנו על העניין הזה של מה זה זיווג בכלליות, שזה הסכמה, ויש את הרעיון של תתא הגבר, נתקדם עוד שלב, אנחנו צריכים לדעת שיש שש שלבים, שישה שלבים בזיווג, לא יודע אם נספיק לגעת בכולם היום, אבל נשתדל. ולכן אנחנו עוברים לשלב הבא. והנה עיקר תיקון הזיווג הוא בכלים, שהוא סוד החיצוניות, להיות הבשר אחד, הוא כמו שכתוב, והיו לבשר אחד. כלומר, זיווג פנימיות, זה זיווג נשיקין, הוא בוודאי קיים ואפילו קודם לזיווג של הכלים, אבל הוא חייב להתממש עד רובד המעשה. לכן אומר, עיקר תיקון הזיווג שהוא יגיע הכוונה ויחלחל עד לכלים, שהוא סוד החיצוניות, להיות הבשר אחד, כמו שכתוב היו לבשר אחד. שהרי, אחיזת הרע שהוא הגורם לפירוד אינו אלא בכלים. לכן בתיקון החיצוניות והעברת הרע ממנה, ממילא מתעורר הזיווג. כאן יש שלב שהוא מכשיר את הזיווג, זה מין אמצעי של סטריליות שצריך להעביר את הרע לפני שמגיעים אל הזיווג. עוד בלי קשר לכל אחד והצד שלו בזיווג, מדובר כאן כמובן על הנוקבה, אבל הנוקבה היא פשוט זו שרגליה יורדות מוות, במובן זה שהיא שייכת לחיצוניות. המושג הזה זה משהו שהוא בכלל לתקן את המרחב, אנחנו ראינו את זה גם בייחודי חק, קצת דיברנו על זה בזיווגי אחור באחור, שהם עולים לחק אבא ואמא, כי המרחב לא היה מתוקן לפני שאדם הראשון תיקן את המרחב. אז מה זה העברת הרע? אז יש כאן הסבר נפלא של הרמח"ל בכללים ראשונים, ונקרא עליו איך יש קשר, קודם כל נגטיבי, בין התיקון והסרת הרע למה שקורה ממילא שמתעורר הזיווג. אומר הרמח"ל, ונמצא שמן המלכות עצמה כביכול מתלבשים חלקים בקליפות שהם הרע, והוא מה שמן הממשלה העליונה ניתן חלק מה אל הסטרא אחרא. הקדוש ברוך הוא הממשלה האמיתית, ואין ממשלה, ואין מלכות, ואין שליטה, אלא סטרא אחרא, אלא מה שהקדוש ברוך הוא אפשר לרע ולחומר לשלוט. במובן הזה, הוא נתן משהו מן הממשלה העליונה שלו, מהמלכות שלו, של המעציל, ששאריות שלה, מותרות שלה, שוליים שלה, יהיו גם כן, ויתנו חלק אל הסטרא אחרא. אך חלק מה לבד ניתן באותם העניינים שרצתה גזרה העליונה, לא יותר. על כן אינם אלא ניצוצות ממנה. הסבר נפלא, מה זה ברור הניצוצות? זה חידוש, אני לא מכיר את זה מספרי קבלה אחרים. זה נקרא הניצוצות, הבירור של הניצוצות, לא בגלל מה שראינו שהכלים נשברו והאורות עלו, רק ניצוצות מהכלים נותרו בתוך הרע, אלא זה מעין שוליים כאלה, מעין חלקיקים קטנים של אור, שנותנים איזושהי ממשלה אל הרע. ואומנם כל ענייני המלכות נחקקים בנשמות, על כן הם היורדות בקליפות עם חלקי המלכות ממש. משפט קשה, לא בטוח שאני מבין אותו, אבל הוא רוצה לתת זיהוי מסוים בין הניצוצות של המלכות שתמונים ברע לבין האופן שהמלכות נחקקת בנשמות. במובן הזה שהעבודה של הבירורים צריכה להיות תודעתית, כי ברגע שאנחנו מצליחים לחלץ את הטוב שיש ברע, זו עבודה שהיא נעשית בתודעה, בהכרה, ועל ידי העבודה ההכרתית הזאת של הנשמה, משהו מהניצוץ נשאב מתוך הקליפות.
לכן יש כאן מצד אחד ניצוצות של המלכות, מצד שני יש ניצוצות של הנשמות. אז זה נשמות של בני אדם או מלכות עליונה? התשובה זה גם וגם, זה משהו שעל ידי עבודת הנשמות שבה נחקקים, כביכול איזה מין תמונת ראי של ההוויה האלוקית שנמצאת בקליפות, משהו מזה משתקף בנשמות, ולכן הנשמות בעבודת ההכרה ועבודת המצוות והתורה יכולים לחלץ את אותם חלקיקי מלכות, אותם ניצוצות, ולהוציא אותם ממנה. כפי שממשיך הרמח"ל, וכפי מה שנחלק אליה אל הסתרא אחרא מן הממשלה והשליטה, כך חסרים תיקונים והכנות טובות מן הבריאה כולה, וכפי מה שיוצא ממנה כוחה זה, כך נוספים תיקונים והכנות בבריאה, וברוך הוא מרבה להשפעת קדושתו. כאן אנחנו רואים שהשפעת הקדושה על הבריאה קודם כל תלויה בסילוק הרע. זה מה שדיברנו, העברת הרע ממנה, על ידי שאנחנו מוציאים, הוא מגדיר את זה ממש כהוצאה, כפי מה שיוצא ממנה כוחה הזה, שאנחנו מוציאים מהרע את הניצוץ שלו, מצליחים להוציא את בולעו מפיו, כביכול מפוצצים את הבלון הנפוח, ומראים מה חלקו בטוב ומה חלקו ברע. יש פסקה יפה מאוד של הרב קוק באורות התשובה, שכדאי לקרוא ממש בימים אלו, על עבודה זרה ותרנית היא, ואיך היא מתחיה רק מתוך הניצוצות של הטוב, שהיא כביכול מציגה בשם שוויון ואחווה, וכל כולה אינה אלא הרע שמנצל וגונב את הטוב כדי להתעדר כמו החזיר שפושט את לפיו. הוא מדבר על אומות העולם ועל הדיבורים הגבוהים שלהם באירופה שבעצם נובעים מהרע, וברגע שחושפים את זה, אז יודעים גם כן להוציא את זה כביכול מהם ולהעלות את זה אל העליונים. ברגע שעצם זה שמוציאים את הניצוץ הזה מהרע, כבר הקדוש ברוך הוא משפיע תיקונים בבריאה. איפה זה באות התשובה? אות התשובה בפרק י"ב, אות י'. אם טעיתי אני אשלח אחרי השיעור את התיקון. פסקה ממש אניגמטית כזאת, גם בשפה היא מאוד ארוכה ומעניינת נורא. בספר אורות התשובה המבואר יש גם הפניות לספר אורות שמדבר גם כן על מידת הצדק שנטולה את מידת המשפט שיש לעמי אירופה בתקופת הרב קוק, גם כן דבר שמאוד מאוד שייך לשמאל העולמי כיום. אבל נחזור לענייננו, מה שאנחנו רואים מזה ששלב ראשון ומקדים לזיווג זה לא רק התעסקות בטוב, זה לא רק התעסקות בייחוד, זה קודם כל הניקוי, העברת הרע. יש צורך לעשות איזשהו סילוק של המרחב השלילי כדי להתמקד בטוב. בעצם הסילוק הזה והוצאת הניצוצות של הטוב מתוך הרע, הם אלה שמאפשרים ויוצרים ממילא את ההתעוררות לזיווג. ונפרש את פרטי הזיווג והתיקונים הצריכים להגיע אליו. אז כאן אני אקרא כמה שורות מתוך אילן רמח"ל שמתמצת את כל הדבר הזה במשניות שלו. אחרי זה תוכלו לקרוא את הביאורים ששמתי בפנים באדום, לא נעשה את זה עכשיו כי זה יאריך את הזמן יותר מדי, אבל לפני שנקרא בדעת אלוקים את הרחבה על סדר הזיווג, נקרא איך הרמח"ל בכמה מילים קצרות הגדיר אותו. שפעו של עולם מזיווגם של זון. מד ומן זהו גופו של זיווג, מין דוכרין ומין נוקבין. מן מן הנקבה, מד מן הזכר, כלומר הזרע של הנקבה והזרע של הזכר. יש שוויון במתן הזרע, זה לא דבר שרק כמו בתפיסה האריסטוטלית שהזכר מביא את החומר ואת הצורה והנקבה היא רק כלי קיבול לזה, אלא מן מן הנקבה, מין נוקבין ומד מן הזכר, וזהו גופו של זיווג. אנחנו מדברים כמובן על זיווג שמגיע לסיוע בהולדת פירות, שבהולדת ולדות, שזה השפע שירד לעולם, שפע של נשמות חדשות. אין מד, אומר הרמח"ל, בלא מן, ואין מן בלא תשוקה. הוא שהכתוב אומר, ואל אישך תשוקתך. זהו סדר הפעולות. אם צריך מד, צריך שפע מעליונים, צריך לקדום לזה מי נוקבין, ולהקדים למי נוקבין את התשוקה. אז עכשיו אנחנו נדלג אל דעת אלוקים. בוא נראה איך זה קורה. בשלב הראשון, זה התשוקה, זה נקרא קישוטים, שזה תיקון החיצוניות. שלב, הנה ההכנה הראשונה לזיווג היא התכללות כל העולמות התחתונים בנוקבה, וזה, כי נוקבה היא שורש לכל התחתונים, ועל כן אינה שלמה בלא הם. לכן צריך שתהיה נכללת בתחילה מכל התחתונים, שיהיו כולם נקשרים בה בכל הדרכים המזומנים ומוכנים להתקשרות הזאת.
וכאן הוא עניין ההיכלות, שעולים ונקשרים זה בזה, מהעשייה ושיבת ההיכלותיה עד היצירה ושיבת ההיכלותיה עד הבריאה והגעתם לקודש קודשים דבריאה, ונכלל הכל בהיכל קודש קודשים דבריאה, ההיכל הגבוה ביותר שנמצא לפני ולפנים, רגע לפני העמידה על הסף של האצילות, עולם האלוקות, עולם האחדות. כל עולמות הנפרדים צריכים להתכלל זה בזה. כמובן, זה נעשה על ידי עבודת הכוונה של התפילה ומסירות הנפש. הדבר הזה מכליל ומאחד את כל ההוויה כולה, לראות אותה כאורגנון אחד, מהרבדים התחתונים ביותר שבעשייה ועד העולמות של היצירה והרוחניות והחשיבה. כל הדברים האלה זה התכללות ההיכלות, נקדיש לזה שיעור בפני עצמו. יש שבעה היכלות, איך הם מקבילים לבריאה, יצירה ועשייה? בכל אחד מהעולמות הביאה יש 10 ספירות, כלומר יש לנו חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, ולפני זה כתר, חוכמה, בינה, נכון? יש לנו 10 ספירות. בקודש קודשים, זה נקרא קודש וקודשים, קודש אחד ועוד שני קודשים זה 3, יש כתר, חוכמה ובינה, אז כבר היכל אחד, היכל קודש קודשים, מאכלס 3 ספירות מתוך 10, וגם יסוד ומלכות בהיכל התחתון ביותר, גם כן מכיל 2 ספירות, ואת יתר ההיכלות מכילים את 6 ספירות הנותרות. אז בעצם 10 ספירות נכנסים בתוך אותם 7 היכלות, ובכל עולם כזה יש את 7 היכלות האלה. כלומר, באצילות יש 10 ספירות והיכלות, בבריאה יש 10 ספירות ו7 היכלות, וכן ביצירה ובעשייה. כשמדברים את ספרות ההיכלות, הכוונה לאותם היכלות? יש בוודאי התאמה. ספרות ההיכלות היא ספרות מאוד קדומה, שהיא לא מדברת על עולמות בריאה, יצירה ועשייה. יש שם יותר תיאור של שיבת ההיכלות, שבהם עולה המיסטיקן ועובר בתהליך ארוך מאוד של אמירת שמות של מלאכים, והגנה וזהירות שיש לו בכל היכל והיכל, ופחד גדול שלא להינזק, כמו שקרה לבן עזאי וכן הלאה. זה הטיפוס בהיכלות, והמטרה היא בסוף לראות את הכבוד האלוקי. ספרות ההיכלות מאוד מתעסקת בראיית המלך, לכן צריך ללכת להיכל לפנים ההיכל, עד שזוכים לראות את מלך מלכי המלכים בהיכלו. זה בעצם ספרות ההיכלות, זה ספרות ששייכת לקבלה הקדומה, יש אומרים אפילו מתקופת התנאים, והיא מאוד שונה מהקבלה שאנחנו מכירים מאוחר יותר, אבל כמובן שהיא מתארגנת לתוכה, כמו שספר יצירה שהוא מאוד קדום, מתארגן לתוך הקבלה של הארי וכן הלאה. זה בעצם חיבור שבין ספרות ההיכלות עובר בספר הזוהר וממשיך ברמק ובארי. הארי כביכול מכליל את כל ההיכלות האלה בתוך המבנה הגדול שהארי פיתח, אבל ספרות ההיכלות כשלעצמה לא תפגשי בה את אותם עולמות של אצילות, בריאה, יצירה ועשייה וכן הלאה. זה כמובן לא צריך להטריד אותנו במובן הזה של מסורת תורה שבעל פה, כי בסופו של דבר יש תנועות שצריך להבין בתוך הקבלה היהודית, והתנועות האלה אפשר למצוא מכנים משותפים מההתחלה של הקבלה ועד סופה. יש תנועה אחדותית שקשורה לאמונה באל אחד וכן הלאה, עליית מיין וקווין ודברים מהסוג הזה של התעוררות התחתונים, אבל אנחנו לא צריכים ולא מצפים למצוא זהות בכל התורות התיאוסופיות האלה שהתפתחו, בגלל שכל דור ודור דיבר את זה בשפה שלו, כפי שהתורה הזאת התפתחה, בדומה למה שאנחנו מכירים בהבדל בין תורה שבכתב למשנה, גמרא ועד האחרונים. כולם נובעים מתוך אותו זרם, אבל יש הבדלים בדרכי חשיבה וגם בדרכי הקבלה. כלומר, בסופו של דבר זה מה שנתון לפנינו, זה מה שאנחנו נמצאים בכל דור נתון, אבל לא שבהכרח יש התאמה בין הדברים, למרות שיש כאלה שיצליחו לעשות את זה. אני פחות חובב של הניסיונות אילוץ האלה. לכן ספרות ההיכלות זה דבר אחד, הארי זה דבר שני. תודה. אז כל הדברים האלה נכללים בשכינה. למה הם נכללים בשכינה? כי השכינה היא השורש לכל התחתונים, לא רק לבני האדם ולא רק לעולם ולא רק לטבע ולבריאה, אלא גם לכל ההיכלות של הקדושה שבהם האדם יכול לעבור. בסופו של דבר, מה שהאדם עובר בכל הדימויים הנבואים האלה, הוא עובר בתוך הענפים של המלכות, לא באינסוף עצמו כביכול, לא במעציל, זה רק דרך אל, חתירה לקראת. וכל החתירה לקראת,
הן הרוחנית והן המצב הגשמי שיש לפנינו בכל העולמות, זה ענפי המלכות, ולכן צריך לכלול אותם כקישוטים, זה הקישוטים של המלכות. זה כביכול לא המלכות בעצמותה, הנוכחות של הקדוש ברוך הוא בעולם, אלא זה הקישוטים שהתווספו לכלל ההוויה עם ההתפתחות האנושית וכן הלאה. שם נקשרים כולם בשכינה, להיות בסוד ענפים הנכללים בשורשם. והנה כשנתקנה השכינה בכל זה, נקרא שהמקבל מוכן לקבל. מה השכינה מביאה אל עולם האצילות? היא עולה כביכול עם הקישוטים שלה עד שהיא מגיעה להיכל קודש קודשים דבריה, ושם היא יכולה להיות ראויה להתכנס לעולם האצילות, להיכל המלך, זר אנפין. היא מקושטת בכל העודף הזה שהיא מביאה איתה, עם כל ענפיה שנכללים איתה. זה הקישוטים, זה כביכול הקלה שנכנסת לחופה עם כף דלת קישוטים. הסתכלות מאוד מעניינת, כן? מה זה הקישוטים של המלכות? זה בעצם התכללות. מה זה, היא מביאה את החלות מכל העולמות שהיא עלתה דרכם? כן, היא עלתה והעלתה דרכם את אותם החלות, אספה אותם כמו מעין מבנה טלסקופי שמתכנס על גביה. וכמובן יש את נושא הבירורים שעולים יחד איתה בכל אותם החלות. זה עוד סוגיה, היא מעלה איתה גם כן את הבירורים, את התיקונים שבני האדם עשו בדרך אותה עלייה המכוון, המקובל עושה. הוא תמיד צריך לחשוב, הרשש הרבה פעמים אומר את זה, וגם הארי, תתכוון גם אתה להכליל את עצמך עם אותם עולמות שנכללים זה בזה. זה לא רק המרחבים הרוחניים הגדולים שנאספים, זה גם אתה נמצא שם. אתה גם נמצא ועולה יחד עם השכינה כמו שושבינה דמלכה, ואתה חלק מהקישוטים האלה שעולים עם המלכות. אבל אנחנו צריכים לדמיין את זה באמת במובן הזה של כניסה פנימה, כביכול העשייה נכללת בתוך היצירה, והיצירה מתקפלת ונכללת בתוך הבריאה, כמובן עם כל הפרקי היכלות האלה שמתכנסים זה לזה ועוטפים בסופו של דבר כקישוטים, כבגדים, את המלכות רגע לפני שהיא יכולה להיכנס לעולם האצילות. זה השלב הראשון שמקדים את הזיווג. כאן אני חושב אמירה, אם אני אעז, כן, יש פה אמירה מסוימת שאנחנו באים עם כל המרחבים שאנחנו יכולים לאחד, והאחדות הזאת זה הקישוטים שאנחנו יכולים להביא לקדוש ברוך הוא. זה התוספת האנושית שאנחנו יכולים לעשות. אנחנו לא שוללים את העולם הזה, אנחנו לא מתערטלים מהעולם הזה, אנחנו לא מנסים להגיע למצב של ניתוק מההוויה וככה להתחבר עם האינסוף. להפך, תביא איתך את כל החיים שלך, את המרחבים האישיים, המרחבים המשפחתיים, הלאומיים, העולמיים, עם כל זה תבוא לקדוש ברוך הוא, להאסף אליו ולקבל את השפע וחזרה. זה הקישוטים שאיתם אתה מתקשט. זה מזכיר קצת את התהליך בתפילת השחר, נכון? באיסוף של הנרן מכל עולם ועולם, ועד שים שלום שהכל מתכלל, מגיע לאיזושהי הרמוניה שאחר כך אמורה להשפיע חזרה לחיים. ממש כך, כן. זה גם העבודה, אני חושב, שאנחנו עושים בתפילה, ויש לרמח"ל בדרך השם בחלק ד' עריכות, איך שתי המצוות היומיות שיש לנו, שזה קריאת שמע ושמונה עשרה, שמקדים לה את הקורבנות ואת פסוקי דזמרה, כל הדברים האלה זה בעצם אותם עליית היכלות, וזה בעצם הקישוטים שאנחנו מביאים גם, אני חושב יורד לרובד הפשוט, כיהודים, עם זה אנחנו מתקשטים כשאנחנו באים להתפלל, אנחנו לא מיד קופצים לאיזה מדיטציה עמוקה, אנחנו אומרים ומדברים ומתארים את הבריאה ומעללים את הקדוש ברוך הוא, ואחרי זה אנחנו עולים ביוצר אור לעולמות של מלאכים, כן, וקרא זה אל זה ואמר קדוש קדוש, ואוספים את כל הדבר הזה. בעצם הדיבור שלנו זה חלק מההתקשטות שלנו כיהודים גם, לפני שאנחנו מגיעים לתפילה השקטה של השקט הזה של אחד ומיד תהילה, שזה הייחוד שמתבצע בעמידה. ואז אם אפשר רק עוד איך אתה יכול לקשר לנו הכבדה לדקישותים בשבועות, איך זה מתקשר גם, כאילו זה איסוף של המטמונים מפסח, או איך... איזה מטמונים אתה מתכוון? הספירה. ממתת מונים, כן. זה צריך לעיין, כי אני חושב ששם הקישוטים, זה סוג אחר של קישוטים, זה גם קישוטי קלה, אבל ההדגשה היא של באמת התורה,
כבדה לספרי הקודש שלומדים בתיקון, שזה קישוט מסוג אחר, זה לא, זה באמת פחות העניין של תפילת השחר. זה תהליך מצטבר? זה ודאי תהליך מצטבר, אבל זה נתינת דגש על תורת ישראל ולא על המרחבים של הבריאה. זה עוד נופך, אולי אפשר להגיד שזה עוד נופך בתוך כלל עליית העולמות הזאת, הרי אנחנו עושים את עליית הקישוטים האלה גם בתפילת שחרית של שבועות, יש לנו את יוצר אור ויש לנו את פסוקי דזמרה, אנחנו מעלים את כל אותם היכלות, אבל מוסיפים דגש הרבה יותר חזק בהתאם לפרצוף הזמנים, כלומר להערה שמתרחשת באותו יום של מתן תורה, ומביאים גם את זה ככדובדבן שבקצפת, כקישוטים נעלים יותר של התורה עצמה שמקשטת את השכינה. מה שצריך עיון לפי זה, דן, זה באמת, ואני אנסה לחשוב, איפה אנחנו מוצאים ביטוי לאותם כבדלת קישוטי קלה בתפילת היום יום. הרי יש בדרך כלל מה שיש בזה, יש בזה. כמו שיש תפילת שחר בשבועות, אמור להיות גם שבועות שבכל יום. איזה מעין כבדלת תכשיטי קלה של התורה ושל לימוד התורה, כקישוטים גם בכל יום ויום. זה בחינת שבועות. וצריך עיון איפה זה נמצא באמת, בתפילה או בעבודת השם של הארי. אני ממשיך, והנה כשנתקנה השכינה... מתי, סליחה, רק מתי קורה החיבור הזה שמדברים עליו? איזה חיבור? כאן, החיבור של הנוקבה והזער. זה עדיין אין חיבור, נכון? אנחנו עדיין לא דיברנו על חיבור. יש כרגע... כן, אבל לקראת מה, לאיפה הולכים, איפה זה הולך ל... ייפגש, איפה הם הולכים להיפגש, זה בזמן מסוים, יש איזה התרחשות קבועה, או שזה תלוי ההשתוקקות וההתעוררות, ענה וכו'. כן, שאלה מצוינת. זו שאלה שתלויה במחלוקת מקובלים ובכל מיני הסברים, אבל בפשטות נתחיל מהדבר הפשוט ביותר שאריזל מציג, זה שאותה התקללות העולמות באמת מתבצעת בתפילה, והייחוד עצמו יקרה בתפילת 18, בשים שלום ובנפילת אפיים. ואז יהיה הורדה של השפע בסוף התפילה. בעצם, לאחר חורבן בית המקדש, אין לנו ייחוד כל הזמן בין זר אנפין לנוקבה, כי הם לא עומדים פנים בפנים כל הזמן. אנחנו צריכים לעבור תהליכים שלמים כל יום, של אחור ונסירה והבאה לפנים, ואז העלאת היכלות כדי להגיע לעוררות לקראת הייחוד, כל זה קורה אצלנו לאחר חורבן רק בזמני התפילה. מה קורה עם העלאת מן שאנחנו עושים בשאר המצוות של מהלך היום? אדם סתם מתעורר לדבקות בהשם, אז יש מקובלים שיגידו שהעלאת מן הזאת היא כביכול כוללת את הבירורים ומעלה אותם במצב של שהות, שזה יחכה עד לתפילה הבאה שתהיה ושם זה יעלה אל האצילות. אבל זה לא קורה אותה עלייה לאצילות, זיווג והורדת מד מחוץ לשעות התפילה. יש מקובלים שיגידו את זה ככה, וזה באמת מין היבט... מבני שהוא מתאים לארי, אבל מבחינת הראייה החסידית כמובן, אין ספק שאותם העלאת מי נוקבין וההתקללות והקישוטים יכולים לקרוא בכל רגע ורגע, כמפה לאוזן, כפי שאומרים המקובלים. מפה לאוזן הכוונה, הקדוש ברוך הוא קרוב אליך יותר ממה שהפה קרוב לאוזן, זה קרוב אליך דבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, ובכל רגע שאדם מתעורר, כל ברכה שהוא עושה, כל התעוררות שלו, זה מיד יוצר את העלאת מים נוקבים, זיווג והורדת מים דוכרין, שפע חדש למקבל. לאו דווקא בשעת התפילה. התפילה זה רק המבנה המוסדי שבו זה קורה בצורה מושלמת ומשוכללת. אבל בעצם, ברגע שאדם לומד את התנועה הזאת, אז זה יכול לקרוא כל הזמן. הרב בדיה הרבה פעמים אומר דבר קצת הפוך. הוא אומר, אתה לא יכול לעשות את העלאת העולמות בתפילה אם לא תהיה במודעות כזאת כל היום. ברגע שאתה במודעות כזאת כל היום, בתפילה זה יקרה לך בצורה מועצמת. אבל אם תנסה להתעורר לאותה עלייה רק בזמן התפילה, זה לא יעבוד כמו שצריך. צריך להיות כל הזמן ברחב כזה של תודעה, ואז בתפילה יש לך בעצם את המערכת שמאפשרת לך לפתח את זה וזה יקרה. יש לנו כאן, אם כן, כמה כיוונים להסתכל מתי זה קורה. אני אישית באמת מתחבר... לא יודע אם ברובד המעשה כמו ברובד העיווי, לכך שזה דבר שיכול לקרוא כל הזמן. עם פיתוח ועבודה על זה כמובן. בסדר? כן, תודה רבה. יש איזה הבדל שמדברים עליו לגבי זמנים, איך הזמנים משפיעים על זה?
יש כאן מקדם, אם דיברת על פרצוף הזמנים, שהזמנים מהווים סוג אחר של כן. מפגש, סוג אחר של... כן, אז יש כמובן הערה מאוד גדולה בזמנים, שהצינורות נפתחים, ארובות השמיים נפתחות, כפי שאריזל קורא לזה, ואז כשיש טפטוף של המעיינות שקורים ביום חול, הם כביכול נשטפים בארובות השמיים שמורידים אור גדול יותר, הם לא מתבטלים, הם פשוט נכללים בתוך אור גבוה יותר, נגיד האורות של החגים. אנחנו רואים את זה במבנה מאוד פשוט, שהייחוד בארי, ובוודאי ברשע שקורה בימי חול, הוא בין זה, בין יעקב ורחל הקטנה, מה שנקרא, דרגה נמוכה יותר של זר אנפין, ולעומת זאת בשבת זה זיווג בין ישראל ורחל, רחל הגדולה. אנחנו נלמד את המושגים האלה, אבל הרעיון הוא שביום חול מקבלים שפע מאבא ואמא אילאין, סליחה, מישראל סבא ותבונה, שזו דרגה נמוכה יותר של אבא ואמא אילאין, ובשבת בלבד אפשר לקבל את השפע גם מאבא ואמא אילאין, כי יכול עולים דרגה. אז גם זר אנפין ונוקבה הם פרצופים גדולים יותר, המשפיע הוא משפיע בצורה גבוהה יותר, זה לא יעקב אלא ישראל, המקבל בדרגה גבוהה יותר, זה לא לאה אלא רחל, או רחל הגדולה, יש לזה כמה כינויים, וגם השפע שהם מקבלים הוא שפע גדול יותר, לא מישראל סבא ותבונה, אלא מאבא ואמא אילאים. אז כמובן כל דבר כזה משתנה, ובתפילות, בכוונות של התפילה, יש הדגשה של כל דבר כזה. עד כדי כך שבתפילת מנחה אפשר גם לקבל מאריך אנפין, לפחות מהדרגה הראשונה שנמצאת באריך אנפין. זה עלייה לאתה אחד ושמחה אחד, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, האחדות של אור הייחוד האריכאי, מופיע רק במנחה של שבת, ובדרגה גבוהה יותר כמובן, בשבועות, שאז מגיעים לכתר של אריך אנפין. וזה תלוי, תלוי בזמנים. לכן האדם שמכוון צריך לדעת כל דבר כזה, לדעת קודם כל את כל מה שאנחנו לומדים, את המבנים של סדר העולמות, ואחרי שהוא שולט בהם ובקיא בהם, אז הוא גם יכול להסתכל בסידור, בסידור הירא, בסידור הרשש, פותח אותו ויש לו מפה שבה הוא מבין איפה הוא נמצא בכל רגע נתון, בין אם זה ביום חול, בין אם זה בשבת או חג, והדבר הזה גם פותח אותו לעוררות גבוהה יותר, מתוך הבנתו באיזה היכל גבוה הוא נמצא, באיזה רובד הוא נמצא. תודה. נמשיך. והנה כשנתקנה השכינה בכל זה נקרא שהמקבל מוכן לקבל. וזה מה שאמרנו ולשך תשוקתך. זוכרים את הרמח"ל שקראנו? אין מד בלא מן ואין מן בלא תשוקה. השלב הזה של הקישוטים זה שלב התשוקה. וכל זהו תיקון מצד חיצוניות העולמות, במלאכים שלה, שהם המרכבות שהשכינה רוכבת עליהן. וכיוון שנוקבה כלולה מעולמותיה, היא מזדמנת אל הזער אנפין בסוד ולשך תשוקתך, שכבר היא מוכנה לעורר רצון וגילוי באורות העליונים. נעצור רגע כאן, כי הוא ממשיך לעניין של סוד הנשיקים והיסודות, אבל אני רק אגיד איזה מילה על העניין שתיקון החיצוניות, שהוא הקישוט, כמו קישוט חיצוני של גוף, זה גם כן חיצוניות העולמות, שבה אנחנו בעצם מכוונים את התודעה שלנו, לא אל הנשמות, אלא מתקללים קודם כל בהכרה של העולמות, המלאכים, שזה חוקי הטבע והאופנים שבהם הקדוש ברוך הוא מתגלה, הודו על ארץ ושמיים, איך שהקדוש ברוך הוא מתגלה בטבע ובבריאה, ולאחר מכן שאנחנו אומרים את שירת המלאכים ביוצר אור, אנחנו מתחברים לעולמות הרוחניים, הנשגבים, וזה מה שאנחנו מביאים כשלב ראשוני לקישוט, וזה חיצוניות העולמות שנתקנת ונאספת. כמובן גם הנשמה של המכוון נמצאת שם, אבל היא נמצאת שם ברובד ראשוני כתפלה ולא כעיקרית, כלומר לפני שהאדם מגיע אל הייחוד ומעורר את נשמתו להידבק בקדוש ברוך הוא קודם כל נאסף ומתקלל או מכליל את עצמו עם המלאכים שהם המרכבות שהשכינה רוכבת עליהם, כלומר השכינה מבצעת את פעולותיה דרך המלאכים, הקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו קודם כל דרך הטבע, דרך חוקי הטבע. אני מגדיר את המלאכים כאן באופן מאוד מאוד רזה, אין לי יכולת כרגע לפתח את האופן העמוק שבו אפשר להבין מלאכים ברובד פנימי ורוחני, זה פשוט יציא אותנו מהדיון. אבל אני גם באמת לא כל כך מבין את הסוגיה של המלאכים בקבלה של הארי. אבל הנושא הזה של להסתכל על המלאכים כחוקי הטבע, זה דבר שהוא באמת, יש לו יד ורגל גם בקבלה, שמסבירים את זה בצורה כזאת. האופן שבו הקדוש ברוך הוא מתבטא בבריאה דרך ההוויה. דרך לא
רק העצים והחיות, אלא האופן שבהם הם מתנהלים, האידיאלים שלהם כביכול. הם נבראו ביום השני, אז הם חלק. כן, הם חלק מהבריאה, נכון, כן. אז מתי האדם יקבל נוכחות אחרת? מיד, אנחנו מיד מגיעים לשלב הקרוב הזה. אנחנו נראה את זה. עכשיו, לפני שנגיע אולי לשלב הזה, יש לכם איזה רעיון? למה ההיכללות של האדם בבואו להידבק בקדוש ברוך הוא צריכה קודם כל להתכלל במרחבים הגדולים האלה, ולא להדגיש את עצמו בראש ובראשונה, ולו בסוד ביטול. הרי אפשר שהאדם היה מבטל את עצמו על הקדוש ברוך הוא, לא אני כנוכחות פוזיטיבית, אלא כמתבטל על הקדוש ברוך הוא. זה לא מה שקורה, יש כאן קישוטים, היכללות, מעין ביטול ומסמוס התודעה, לא דרך עיון ואיפוס שלה, אלא דרך הרחבה שלה והרחבת מעגלים שבהם האישיות הופכת להיות כביכול תפלה אל כל המורכבות העולמית. מה הסבר לדבר הזה? למה זה צריך לקרוא בצורה כזאת? אם הוא לא יתחיל מהנקודה הזאת, אין סיכוי שהוא יעשה את זה בהמשך. כי אז הוא כבר יהיה בנוכחות ויהיה עם הרגש, והוא לא יוכל להתנתק מעצמו. כלומר, בשלב הזה, שהוא עדיין לא מקבל נוכחות כל כך גדולה, הוא יכול להביא את עצמו במכלול הזה, ואז הוא לא ישכח את הבריאה. יפה. בשלב יותר מאוחר הוא לא יוכל כבר להעלות אותה, כי הוא יהיה שם בנוכחות יותר אחרת. ולכאורה אפילו אם הוא יתבטל, בסוף אם הוא יצליח להתבטל, אז הוא לא ידע איך לחזור. לא יהיה לו לאן לחזור, כי הוא יצר חיץ ופער בינו לבין הבריאה. זה לא הרצוי, מלכתחילה העוררות הנשמתית צריכה להיות מתוך חיבור והפיכת כל האורגניזם הזה להיות אחד. כאשר ההתבטלות האישית היא לא נעשית על ידי ביטוש, אלא על ידי מסמוס שלה. כלומר, זה מין דיפוזיה שלה לתוך המציאות, מעין הפניית המבט, במקום להיות... אולי התכללות? מה? אולי התכללות, זה מה שעלה לי. זאת אומרת שאנחנו באמת חלק מכל אותם עולמות, גם חיצוניים. זה מה שלפחות התעורר לי, זאת אומרת, אנחנו חלק מהבריאה, וגם יסוד האפר בנו, וכל כל ארבעת היסודות, וכל הדצחם, אנחנו חלק מכל המציאות הזאת, ובסוף אנחנו גם טופסים למעלה ומתכללים, ומבקשים להתכלל בעולם האצילות. אבל לא מתחילים בזה, חלק אחר זה באמת לא אנחנו, אנחנו מביאים רק איזשהו חלק, את הגר שלנו, ואיתו כביכול מתחברים, וזה לא חיבור שלם, זה בוודאי לא יכול להיות חיבור... גם של יסוד וגם של נשיקין, כאילו, אם הוא חלקי. כך נראה לי. במובן אתה אומר שאין את ההתכללות. כלומר, זה לא, זה בסוף לא יהיה חיבור אמיתי? כן, אני אומר, דרך החיוב, זאת אומרת, לכתחילה, כדי שהחיבור יהיה חיבור אמיתי ושלם, אז אנחנו רואים את עצמנו כחלק מאותם, כל אותם... איך הוא קרא לזה קודם, לא ענפים, אולי מלאכים, כל מה שקשור, כל מה שהמלכות אוספת לתוכה. בעצם זה גם חלק מאיתנו. כן. זה נפלא מה שאתה אומר, וזה כל כך כל כך באמת יהודי. כאן זה דוגמה למה שאולי הרגשתי ולא הצלחתי להגיד קודם, שבין אם אתה מסתכל על ספרות היכלות, בין אם אתה מסתכל על הארי, יש איזה מכנה משותף. המכנה המשותף פה למשל הוא שאין כאן ניסיון בריחה מהמציאות. אפילו בעבודה פנימית ביותר, אתה קודם כל מתכלל עם הכל, ואת זה אתה אוסף כדי להוריד אותו אחר כך. זה פשוט פלא, אין לזה אח ורע, אני חושב, לתופעה הזאת. זה ההסבר שנותנים לעניין של ארבעה שנכנסו לפרדס, שרבי עקיבא הצליח לעבור את המסע הזה, בגלל שהוא יצא עם התכוונות לחזור. זאת הייתה, זה היה העוגן שלו, ולכן הוא חזר לכאן. נפלא, לא הכרתי את הפירוש הזה.
אולי אפשר להדגיש שזה מתוך הביטוי שנכנס בשלום ויצא בשלום. יצא. יש, כן. יש זהות בין הנכנס לבין היצא. מלכתחילה היה איזה מין תנועה כזאת שידעה שהיא צריכה כשם שהיא נכנסת גם לצאת. על מנת לצאת, להיכנס על מנת לצאת. כן. יישר כוח. אני רוצה לדלג על העניין של סוד הנשיקים והיסודות, כי אני לא בטוח שההסבר של הרב שלום אולמן, שאסף פה מתוך דברי רמח"ל, הוא נכון בשלב הזה. אני מתוך העיון שלי, וזה דורש עיון, אין עדיין כאן את הסוד הנשיקים, זה יגיע בהמשך. כרגע יש לנו את הקישוטים, בסדר? אז הקישוטים האלה מעוררים משהו בעליונים, כפי שהוא אומר, שכבר היא מוכנה לעורר רצון וגילוי באורות העליונים. נשוב לסוגיית הנשיקים, יגיע לנו שיעור מיוחד על זה בהמשך, אבל אני רוצה באמת עוד דקה רק לסיים עם השלב השני, כדי שיהיה לנו לאן להמשיך בשלב הבא, בשיעור הבא. שלב ב' ביאה ראשונה, נפש הנוקבה, נתינת כוח להעלת מי נוקבין, ושם בן, כל זה זה שלב ב'. וכיוון שנתקנו המאורות עצמן, הם מוכנים לפעול פעולותיהם, דהיינו המשכת ההשפעה. אך כדי להמשיך ההשפעה הזאת, כלומר שהמאורות, המעציל, זהר אנפין, כל העולמות העליונים ישפיעו את המים דרוכים, אך כדי להמשיך, השפעה הזאת יצטרך עוד תיקון אחד, והוא התעוררות הנשמות. אמנם אין הנוקבה מצד עצמה יכולה לעורר הנשמות. הנשמות שנמצאות עכשיו כביכול עם כל המרחבים, בסף של עולם האצילות, בקודש הקודשים דבריאה, לא יכולים לעלות לתוך עולם האצילות מצד עצמם. הנוקבה לא יכולה גם למשוך אותם איתה אליהם. אין הנוקבה מצד עצמה יכולה לעורר הנשמות. וצריך שזהר אנפין ייתן בתחילה כוח אחד, שעל ידו תאסוף אליה הנשמות לצורך המשכת ההשפעה כנזכר לאל. כדי שהיא תעורר את עצמה ותביא את המים נוקבין שלה, שיקבלו את המים דוחין, היא צריכה לקבל כוח שיאפשר לה להעלות אותם בכלל. ההתקשרות זו שזהר אנפין מתקשר בנוקבה לתת בהכנה לעורר הנשמות אליה היא הנקראת ביאה ראשונה. והכוח שזהר אנפין נותן בה, שהוא שם בן אחד מן הגבורות של הדעת שלו, בדעת שלו יש חסדים וגבורות, כלומר במרכז המוח כביכול יש דעת החסדים ודעת הגבורות, וראינו כבר איך הנוקבה נבנתה מאותם הגבורות שיצאו מאחורי הגבו של זהר אנפין. עכשיו הוא מעניק שוב פעם איזה הערה מאותו שם בן, מהצד השמאלי, הגבורתי, הנקבי, הוא נותן את הכוח הזה אל הנוקבה, והוא סוד רוחה דשב יקבע בעלה. אך התיקון הנעשה בעל ידי הרוחה הוא המכונה עשיית כלי. אוקיי, שמים לב, כבר יש פה מורכבות מאוד גדולה, אני אסיים עם הרמח"ל ונלך עם זה במהלך השבוע, ונפתח את זה בשבוע הבא כבר. ראינו בסך הכל שני שלבים. כן, אני רק רוצה אבל לקרוא את הרמח"ל, כי זה מאוד חשוב להבין מה זה רוחה דשאביק. בסדר? Okay. ונסיים בזה, כי הזמן שלנו תם, ואז אני אעצור את ההקלטה. אומר הרמח"ל בכללים ראשונים, עניין ביאה ראשונה וביאה שנייה, אף על פי שהתחתונים יש להם עבודתם, שלא בידי שמיים, כלומר בחירה חופשית, אך על כל פנים מעשה אדם לא היה כלום, לולי הרמונה דמלכה, האישור של המלך, שהוא הנותן לו לאדם כוח לעשות חיל, והוא עניין המצווה ועושה. ועושה מה שאינו חייב כלל, נקרא אדיוט, והוא הכוח שניתן בכלל לכל ישראל על הר סיני, ומתחדש לכל אחד בכל יום ויום וכל עת המצטרך. הכוח הזה של רוחא דשאביק. וזהו ביאה הראשונה עושה כלי, פוטנציאל, פוטנציאל לתקן, הפוטנציאל מכוח המעשים הבכירים שלי לתקן את המציאות ניתנת מכוח המעציל. והיא נותנת כוח לנוקבה לעשות את המגיע לה, שהוא העלאת המי נוקבין מבן. ואחר כך ביאה שנייה שהוא עיקר הזיווג לעשות פרי. אחר כך תגיע הביאה השנייה שזהר אנפין יביא את המים דוחין, וישפיע לה ממש את השפע שיתחבר עם הבן, ויוליד את הנשמות החדשות לעולם. אבל קודם כל, עצם היכולת והנתינת אפשרות, ארמנה דמלכה, לעשות חי, היכולת הזאת היא להעלות מי נוקבין, האישור לזה ניתן מאת המעציל במעמד הר סיני. לא התורה ניתנה לנו במעמד הר סיני, כי הרי רוב התורה ניתנה בשאר החומש. אומר הרמח"ל, כדאי לקרוא את הרמח"ל בדעת תבונות על זה באריכות, מה שניתן לנו זה האישור שאנחנו עם ישראל נהיה עם סגולה ונתקן את המציאות מכוח התורה והמצוות. בלי זה, כל התורה והמצוות, בלי המצווה הזה, בלי
אופן שניתן לנו את האישור הזה, לא היה לנו יכולת בכלל לעלות מיין עוקבין ולעשות איזשהו תיקון במציאות. אז זה בעצם המיין עוקבין, סליחה, זה בעצם הרוח הדשאביק בבעלה, שעוד נצטרך לפתח ולגעת בסוגיה הזאת בשיעור הבא, אבל המשמעות היא שהנוקבה מצד עצמה, גם לאחר הקישוטים וההתעוררות, לא יכולה להעלות בלי עזרתו של זרנפין, שיעודד ויעלה, יאפשר לה לצאת מעצמה ולהתעלות אליו לדבקות. כי בכל הקדוש ברוך הוא עוזר לנו להתקרב אליו. והנה התשובה לשאלה הראשונה שלי, עכשיו קיבלנו. יפה מאוד, נכון, נכון מאוד, מעולה, מעולה. שזה כאילו קורה אמנם לאחד הקישוטים שלה. יש צעד ראשון מצידה, אבל הוא מיד נכנס ומתחיל לעזור לה בהמשך. זה מה שחשבתי גם, שזה ממש, אנחנו אומרים, שמה ישראל ואהבת את השם אלוקיך, ואנחנו מסיימים את ברכת שמה, הבוחר בעמו ישראל באהבה. יש את הרוח דשאביק בה כביכול, הבוחר בעמו ישראל באהבה, וזה מאפשר לנו, אחר כך, אני מדבר בשלב הזה כרגע של קריאת שמה, של אהבת את השם אלוקיך, איך אנחנו, אמר את זה כבר מי שאמר, איך יהודי יכול להגיד, אהבת את השם אלוקיך מצד עצמו, אלא מה, שקדוש ברוך הוא בוחר בנו באהבה, ואז הוא מעורר בנו את הכביכול ביה הראשונה הזאת של שבאבת את השם אלוקיך, ואז עדיין יכול להגיד את זה באופן... איזה הסבר יפה, וואו. זה מעורר אותי לבדוק את זה בסידור בעל התניה, או בדרושים שלו על התפילה, זכור לי משהו בכיוון הזה, שהוא מדבר על לעורר את האהבה, מתוך הבנה כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, גם בתניה יש לו יחידה על זה, מעניין אותי לראות אם זה, אתה זוכר כזה דבר דן? משהו מה, עכשיו שאמרת, אז נראה לי שזה מתניה, תהיתי מאיפה פגשתי את זה, אני חושב שזה אולי מתניה. יפה מאוד, שווה לבדוק, זה פירוש נפלא ביותר, לרוח הדשאבי כשפוגש אותנו כל יום בברכת אהבה רבה. רציתי משהו אולי אחרי תום ההקלטה, משהו לדבורה מ... אתה רוצה לסיים את זה? כן, אז אנחנו נסיים את השיעור. אני רוצה שתסביר את רוח הדשאבי יותר. אז אני רק אעצור את ההקלטה ונמשיך בעל פה.